אלוהים אל נח למור, צא מן התיבה אתה ואשתך ובניך ונשי בניך איתך. אם כן, אחרי שקיבלנו בפסוק הקודם בשורה שיבשה הארץ, מקבל עכשיו נח או ראה לצאת מן התיבה אתה ואשתך ובניך ונשי בניך איתך. אתה ואשתך וגומר, איש ואשתו. כאן יתיר להם תשמיש המיטה. בואו ננסה להבין מה רש"י מדייק מן הפסוק. רש"י אומר שבכניסה לטבע, הלא, בורא עולם לא אמר, הוא אמר, תיכנס אתה ובניך, אתה ובניך, יפה. כלומר שמה איך היד נתן, הייתה שמה הפרדה. יפה מאוד, זה מה שהוא כותב בביור. כשנכנסו לטבע, בדיוק מה שאתה אומר, כשנכנסו לטבע נאמר להם שיכנסו גברים לחוד ונשים לחוד, אתה ובניך ואשתך ונשי בניך, ככה היה כתוב לפני זה. וכך נכנסו, ויבוא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו. כאן ביציאה מן הטבע שינה הקדוש ברוך הוא את הסדר. אתה ואשתך ובניך ונשי בניך, מסבירה שהיא שינוי זה בכך שבטבע נעצרו בתשמיש המיטה, ולכן היו הגברים לחוד ואנשים לחוד, וכאן חזרה התנהלות העולם לתיקנה כדי שיחיו איש ואשתו יחדיו. זאת שאלה מעניינת. כלומר הדיוק בדיוק, אז השאלה הגדולה היא למה באמת הקדוש ברוך הוא הקפיד שבתיבה לא יחיו כזוגות, וביציאה מן התיבה חזר ויתיר להם חיי זוגות. אומר הרב בעיון, מדוע נאסר בתיבה תשמיש המיטה? בזמן המבול והשחתה אסור היה לסמוח בשעה שכל העולם סובל. בנוסף, תקופת החיים בתיבה באה לתקן את הקלקול שהיה בעולם לפניכם. קלקול והשחתה שגרמו למבול. הואיל ולפני המבול הזדווגו מין בשאינו מינו ועברו על כל איסורי עריות, לכן באה תקופה זו של חיי פרישות למשך שנה, שלימדה במשך שנה שלמה, כדי לתקן את העיוות הזה. אתה ביציאה מן התיבה חוזרים החיים לתיקונם, וצריך להקים את העולם מחדש. הקדוש ברוך הוא נותן אמון בבני האדם ומאפשר להם לקיים חיי אישות של ואשתו, איש ואשתו, מתוך אמונה שהתעוררות היצר לא תביא שוב לנפילת העולם. בכך מצווה הקדוש ברוך הוא את החיים לבני האדם שיפנימו את המסך שהיא היה במבול, ויחיו חיים נורמליים, לא אישות עם אישה אחרת ולא פרישות גמורה, אלא חיי אישות של איש ואשתו. זה מה שמסביר רש"י בפסוק הבא. עכשיו נחזור לעניין. יש פה איזה עניין רציני ועמוק שצריך להבין אותו. הקדוש ברוך הוא העמיד לרשות האדם כלים לפרוט ולרבות. כמו שהקדוש ברוך הוא מעמיד לרשות האדם כלים בכל מיני תחומים של החיים, למה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם שכל. למה? לבנות את העולם, להשתמש בו לדברים חיוביים.
איפה הקלקול של האדם? הקלקול של האדם זה לקחת את אותם הכלים שהקדוש ברוך הוא מעמיד לרשות האדם, ובאותם הכלים, במקום לפעול לפי הרצון האלוקי ולפי המטרה הרצויה, האדם משתמש דווקא באותם הכלים לקלקול ולהשחתה. אז יש מה שנקרא בלשון הרמב״ם תשובת המשקל. שיטת הרמב״ם ידועה. מה שיטתו אומרת? שאם אדם נמצא בקצה אחד כדי לתקן את הקיצוניות האחת, הוא צריך פרישות, הוא צריך ללכת לכיוון ההפוך, בסוף הוא יחזור לאיזשהו איזון. כיוון שדורות שקדמו למבול ניצלו את הכלים שהקדוש ברוך הוא העמיד לרשות האדם לטובה, הוא ניצל את זה לרעה, להשחתה, לגילוי עריות, להשחית כל בשר את דרכו לארץ, הייתה צריכה להיות בעולם תקופה שהאדם לגמרי יפסיק להשתמש בכלים האלה. זה כמו שאדם אוכל יותר מדי, אומר לו, אדוני, תצום. תחזיר לעצמך קצת איזון. והתורה עושה איתנו, כשהיא מצווה עלינו לצום 6 פעמים בשנה. זאת אומרת, בעצם, הדבר הזה נועד להחזיר איזון שהלך לאיבוד. זאת אחת מן טעויות הכי גדולות שיש לאדם. כשאדם חושב שמכיוון שהכלים הועמדו לרשותו, הוא יכול להשתמש בכלים האלה כאוות נפשו, כלומר כאוויתו, כלומר זה ישבה לו. טעות מאוד גדולה. אתה צריך תמיד שיש לך לרשותך כלים שאתם לך. בעצם מה הקדוש ברוך הוא מצפה? מה הוא רוצה כשהוא העמיד לרשותך את הכלים האלו? שכל לבנות או שכל להרוס? יצר של שיצר הוא יכול להיות טוב, הוא יכול להיות רע, זה יצר. יצר זה כוח יצירה. השור, המילה יצר קשורה למילה יצירה. יש אנשים מקולקלים שאומרים, קיבלתי כוח של יצירה, אני אשתמש בכוח הזה לכל יצירה לא טובה. אז הדבר הזה הוא היה צריך תיקון. זה מה שקרה בזמן שנוח ובניו היו בטבע. זה דבר דומה. זה בעולם הגשמי, מה קורה בעולם הרוחני? גם בעולם הרוחני אפשר להשתמש. לעומת אירועי תשובה, זה המקבילה? נכון, בדיוק. אפשר להשתמש בעובדה שלאדם יש רוח, נכון נתן? זה קשור לשיעור שלנו אתמול, שאדם יכול להשתמש באמונה. האמונה זה כוח אדיר שיש לאדם, אבל אדם יכול להשתמש בכוח הזה לאמונה בעבודה זרה. אני מאמין, אבל במה? שאלה במה? תמיד צריך לשאול את עצמך, יש לך כלים, הכלים האלה לומדים לפשוטך, אבל מה אתה עושה בהם? איך אתה משתמש בהם? כן, אליהו. אני רוצה לשאול, למה הקדוש ברוך הוא בנה את העולם בזמן הוא לא ברא בריאה חדשה, למה הוא הכניס לתוך הטבע גרעין שייכת לבריאה שעברה כבר, זה עם כל הקיקול, הטוב והלא טוב. עכשיו, המבול היה צריך לעשות איתו? אתה שואל שאלה טובה, אנחנו קצת דיברנו על זה לפני זה עם משה. למה הקדוש ברוך הוא בעצם מצד אחד הוא מחריב את העולם, ומצד שני הוא משאיר לתוך הטבע גרעין שממנו אפשר לבנות את העולם שיבוא אחרי המבול? זאת אומרת, ברור שהקדוש ברוך הוא מצד אחד אומר סטופ, ומצד שני אומר המשך.
אז התשובה היא שהקדוש ברוך הוא כשברא את העולם ראה בעיניו ישתבח שמו שהעולם הזה הוא חסר, הוא חסר, הוא לא שלם, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. החיסרון הזה, יש שתי אפשרויות: או אתה משתף איתו פעולה, או אתה מתגבר עליו, אתה משלים אותו. אם הקדוש ברוך הוא היה מחריב לגמרי את העולם, זה היה אומר שני דברים. דבר ראשון, טעות. טעות. בראתי עולם, חשבתי שיכול לצאת משהו טוב מזה, טעות. אבל אין טעות אצל הקדוש ברוך הוא. אין טעות. זאת אומרת שברור שבתוך העולם הקדוש ברוך הוא הכניס מנגנון שמאפשר להציל את העולם מראש. אני אומר מראש, הקדוש ברוך הוא צפה וראה את הנולד שהחיסרון העולמי יכול להתגבר, אבל הוא תמיד תמיד יעצר בשלב מסוים. החיסרון העולמי אף פעם לא יחזיר את העולם לאפס, אף פעם. אחרת זה כאילו שהקדוש ברוך הוא הייתה לו ציפייה ותקווה שהעולם יצליח, וזה בסוף ברח לו בין האצבעות חס ושלום. לא, לא ברח לו. אני אגיד לך דבר מעניין. ראיתי מכונית, אדם חייב לשים חגורת בטיחות, חגורת בטיחות הוא חייב לשים. אם הוא לא שם חגורת בטיחות, תשים חגורה, בסדר? עכשיו אדם נסע, פתאום באמצע הנסיעה הוא משחרר את החגורת בטיחות, הוא משחרר אותה. לפעמים לא יודע, מפריע לו, הוא רוצה לעשות משהו, באמצע הנסיעה מוריד את החגורת בטיחות. יש מנגנון במכונית, היא מחבה את המנוע. המנוע במקום נעצר. הורדת חגורת בטיחות. אם אתה עוצר ומוריד חגורת בטיחות, אין בעיה. אם אתה באמצע נסיעה מוריד את החגורת בטיחות, המנוע נחבא. לא, אז כנראה שעדיין יש. למה אני אומר את זה? מה שרציתי להביא את זה, זה כדוגמה ומשל לעניין של בריאת העולם. העולם, הבן אדם יכול לעשות הרבה דברים לא טובים, אבל תמיד יש משהו שבשלב מסוים עוצר את העולם בקלקולו, לא ייתן לעולם להגיע לקלקול של אל חזור, בלתי אפיך. אין דבר כזה. אחרת זה אבסורד. אם הקדוש ברוך הוא ברא עולם, שהעולם יכול להתקלקל עד שבסוף העולם לא שווה, זה אבסורד. זה הקדוש ברוך הוא עשה דבר והוא לא יכול להצליח. אבל איפה הקדוש ברוך הוא? איפה הוא? אין דבר כזה. נוח בתוך הטבע זה משל. הבנת? זה משל. יפה. נכון. גם אצל האדם הפרטי, למרות שאצל אדם פרטי, ככל שדבר הוא יותר פרטי, הוא יותר מסובך. כי אם אדם רוצה ללכת עד הסוף,
יש הרבה דברים שיעצרו אותו, יעצרו אותו. למשל, יש אינסטינקט קיום. אינסטינקט הקיום. לאדם יש רצון לחיות. מאוד חזק. ולכן, בדברים מסוימים, אני ראיתי אנשים שעשו דברים מאוד גרועים, אבל בשלב מסוים עצרו. למה? אינסטינקט הקיום. זה אפילו קיים באדם הפרטי, או הרהורי תשובה, כמו שדיברנו. זאת הנשמה שלא מתקלקלת. הנשמה של מי? של העולם. כמו שאתמול למדנו בנפש החיים, שהנשמה של האדם לא מתקלקלת, יש גם נשמה לעולם, היא לא מתקלקלת. זאת אומרת, יכול האדם לחטוא, יכול לקלקל העולם, יכול להתבלבל, יכול להיות מה שאתה רוצה. בשלב מסוים, בום, זה עוצר. הסיפור של התיבת נוח הוא משל. לא אמרתי שזה לא קרה. אמרתי, זה קרה, אבל הוא גם משל. למה? לקיומו של עולם. תמיד בעולם. זה, ואנחנו רואים את זה, אגב, על פני כל ההיסטוריה. כל מי שלומד טוב להכיר את ההיסטוריה האנושית, וקל וחומר את ההיסטוריה של עם ישראל, יראה שיש מנגנון שבשלב מסוים מתחיל לפעול ועוצר את ההידרדרות. עד כאן, למשל, גלות. גלות זה מנגנון לעצור את ההידרדרות. די, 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 מספיק, יאללה, קדימה, החוצה. לטובה, זה מנגנון לטובה. כי כמו שלמדנו בתקופת המלכים, קלקלו וקלקלו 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 וקלקלו, והקדוש ברוך הוא רואה פתאום נורה אדומה. אומר, עד כאן, חברים, די, די, מספיק, החוצה. מגיעים לבבל, מקימים ישיבות. אלה שהיו בארץ, קלקלו, השחיתו, עבודה זרה, כאילו יריות, שפיכו דמים, מגיעים לבבל, מה עושים? מקימים ישיבות. תלמוד בבלי. זה מי? מי זה? זה אלה שקלקלו בארץ. מה, תנאים? מה? תנאים? לא! אלה שקלקלו בארץ בזמן בית ראשון שלו. עבודה זרה, גילוי עריות, שפירות דמים, העם כולו. הוא יורד לבבל. מה הוא עושה שם? הוא מקים ישיבות. מה זאת אומרת? לאט לאט, ברור שזה כולל גם התנאים שיחזרו לארץ, אבל בסופו של דבר, כל התורה המפוארת של תורה שבעל פה היא בבבל. איפה בבל? מה זה בבל? זה מקום הגלות שלנו. אז פתאום אנחנו הופכים להיות הצדיקים הכי גדולים, ואנחנו הופכים להיות, כי אנחנו באמת ככה. רק זה שבארץ מרגישים טוב, יש הרבה עושר, יש הצלחה, יש שלמה המלך, יש כל מה שאתה רוצה, אז מרשים לעצמם לעשות מה שבא להם. לא, חברים, יש מנגנון שיעצור אתכם. תדעו לכם, אין דבר כזה, זה אף פעם לא יגיע עד הסוף. אף פעם לא יגיע עד הסוף. זה תמיד משהו שפתאום פועל ואומר, זהו, די, מספיק, הלאה, לכו לגלות, אחר כך, אחרי שתתקנו את עצמכם, תחזרו לארץ. זהו, זה סיפור. זה סיפור בכל התחומים. כל הנשמה תעלליה, הנשמה לא תתקלקל. לא הנשמה של לא הנשמה של האדם, וקל וחומר לא הנשמה של העולם. קל וחומר הנשמה של העולם לא תתקלקל. אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא לא נותן לזה לקרוא. למה? כי זה אבסורד. למה? אבל זה... זה כמו המלכויות. כל מלכות, היא משתלטת על העולם. טוב, ומה אתם עושים עכשיו? אתם משתלטים על העולם, יפה. אתם תורמים לעולם, כן. ומה עוד אתם רוצים? להרוס את העולם. אתם מה רוצים לעשות? להרוס את העולם. אז אתם טיפלו. טיפלו, אתה רואה נפילת המלכויות. אתה רואה נפילת המלכויות. מה זה נפילת המלכויות? סטופ!
סטופ, די, מספיק. נתתי לכם כוח לבנות את העולם. אתם משתמשים בו להרוס את העולם? סטופ, עד כאן. מלכות בבל, נופלת, מלכות פרס מדי. נופלת, מלכות יוון. נופלת, מלכות אדום. נופלת, כל מלכות שמקבלת כוח, אם היא לא עוצרת, היא טיפול. חתום. לא צריך, אתה יכול לישון בלילה ולהגיד רק מתי זה יקרה. אבל היא טיפול, אם היא משתמשת בכוח שהשם נותן לה כדי לבנות את העולם, היא משתמשת בזה. במקום זה להרוס את העולם, היא טיפול. חד וחלק. לא יכול להיות אחרת, זה לא עולם אבסורד. אנחנו לא בעולם אבסורד. רבי, חייבת כל המלכויות חייבות על איזה פול. זה ברור. בהגדרה, כי הם חסרות. איזה יש מקום ליהודים? מה? אם לא טיפולנה כל המלכויות, אין מקום לעם היהודים. הם חסרות, לעומת מה שעם ישראל צריך להביא. אבל גם ישראל אגב עבר את המנגנון הזה. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, זה מנגנון שעוצר את הקלקול. זה עוצר את הקלקול. שפך הקדוש ברוך הוא את חמתו על עצים ואבנים. כלומר, לעצור את הכוח הזה. זה לא טוב, אני נותן לכם כוח ואתם מקלקלים. עד כאן, די, עצור. אותו דבר, לפעמים אנשים מתחברים. בסדר, מתחברים. הם חבורה. זה כוח, חבורה זה כוח, קבוצה זה כוח. במה אתם משתמשים? בכוח שלכם. אם לא, אני אגרום שתהיה ביניכם מחלוקת. זה פרשת שבוע הבא. קורח ועדתו, ככה קוראים להם. קורח ועדתו. קורח זה כוח. איזה כוח זה קורח? כסף, חוכמה, תורה. זה כוח אדיר, כוח גדול מאוד, לכן זה מאוד מסוכן. כוח הוא כוח מאוד מאוד מסוכן. למה? כי הוא כוח מאוד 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 גדול. הוא מתווכח עם משה רבינו בהלכה. אתה יודע מה זה להתווכח עם משה רבינו בהלכה? הרי מי מעיז להתווכח עם משה רבינו בהלכה? אתה מבין, זה כמו אחד לא יודע בקושי לקרוא אלף בן, הוא הולך להתווכח עם הרב הראשי. טוב, סליחה, באמת, תירגע קצת. אבל כוח, יש לו את הכוח. אז מה קרה לו? התפרקה. מחלוקת כוח ועדתו. אתם משתמשים בכוח הזה לרעה, אני אגרום שבתוככם תהיה מחלוקת. וככה זה יקרה. כל קבוצה, כל מפלגה, שהיא תשתמש בכוח שלה לרעה, היא תתפרק. היא תתפרק. למה? כי יש מנגנון פנימי שהקדוש ברוך הוא שם, שאם מנצלים כוח לרעה, הוא מתפרק. זהו. כדי שלא יהיה קלקול בלתי הפיך. כדי שלא יהיה קלקול אינסופי. תראה איזה אימפריות היו באירופה. איפה הם? כולם בפשיטת רגל. כולם בפשיטת רגל. איפה רוסיה? כשאני הייתי נער, דיברו שבאירופה רוסיה תרבוש את כל אירופה מההתחלה ועד הסוף. אני זוכר את זה. כשהייתי ילד, היו מדברים על הסכנה של השתלטות הקומוניזם על אירופה. זה היה ברור. בסוף, אפס. מה קרה? קדוש ברוך הוא שם מנגנון להתפרקות הכוח. יש לי שאלה, אני חושב. כתוב פה שהקדוש ברוך הוא אתה ואשתך, זה אפשר. למה רשית להוסיף איש ואשתו? למה הוא לא כתב, כן, אשתה להם פשפש המיטה? לא כתוב איש ואשתו, הוא כבר כתוב בפשט. כי בסוף הפסוק לא ככה כתוב. בסוף הפסוק כתוב, ובניך ונשב בניך. כלומר, אתה אומר, בניך ונשב בניך. מה, כל הבנים וכל הנשים? לא,
אלא הוא רצה להגיד לו, הכוונה לכל איש, אשתו. מאיפה זה מופיע? מתחילת הפסוק. אתה ואשתך. מפה תלמד שכשאחר כך כתוב בניך ונשי בניך, זה לא כל הבנים וכל נשות הבנים ביחד. לא. אלא לא ביחד. איך? איש ואשתו, זה ראשי. כל הקבוצה הזאת, זה לא קבוצה, זה איש ואשתו. כלומר, הדגש הוא איש ואשתו. זהו, נקודה, סוף פסוק. אבל מה שעולם יש לו נשמה? מה זה נשמה של העולם? חיים, שמקיימים אותו. מה זאת אומרת? מה, הנשמה זה רק גוף? זה רק חול? זה כעפר מן האדמה? מה החיות שבתוך העולם? מה דוחף את ההיסטוריה? מה עושה שיש צמחים ופרחים, בעלי חיים שמיים, שיש מחזוריות? איך זה? איך זה? אתה רואה בעולם מחזוריות, אתה רואה תנועה. מה זה? החומר נע. החומר לא זז. מאיפה התנועתיות של העולם? כל העולם הוא בתנועה. זה הפיזיקאים עד שגילו את הדבר הזה, כל העולם בתנועה. גם במה שאתה רואה פה, הכל בפנים בתנועה. נכון? V0. אדוני המדען. V0, קוראים לזה V0. V0. זה כאילו פסינום מאוד מאוד... טוב, מי שרוצה לקבל הסבר, אחרי השיעור, יקבל הסבר בפיזיקה מהמדען. הכל בתנועה, האלקטרונים מסתובבים, הגלגלים מסתובבים, כולם מסתובבים, אף אחד לא נח, כולם מסתובב, הכל מסתובב. מה קרה? מאיפה זה בא? מאיפה כל התנועה הזאת? לא, זה התחיל להסתובב. כן, התחיל להסתובב. איך התחיל להסתובב? אחד נמאס לו לשבת, התחיל להסתובב. תגיד לי, מה? אתה לא מבין את זה? הכל בתנועה. בתוך החומר בתנועה, בקוסמוס בתנועה, הכל בתנועה. מאיפה החיים האלה? כן. הרב שאול, אולי לציין שבעצם כמעט כל הדתות בליבן רעיון האפוקליפסה, רעיון הכלייה הסופית של העולם, כעיקר אמונה דתי ממש. נכון. וכנגד זה... בישראל לא. אצלם מנגנון השמדה, אצלנו מנגנון... קיום. כן, ברור. למה זה באמת ככה? למה באמת זה מובהק שיש תמיד מחשבה אפוקליפטית שמלווה את הדתות? נכון, אתה צודק. במסורת של הדתות זה ידוע. כל אחד מתאר את זה אחרת, אבל בסופו של דבר... גם אגב, גם המדע הבדיוני, אתם יודעים מה זה? לא יודעים מה זה מדע בדיוני? סיינס פיקשן. גם המדע הבדיוני הוא, מי שנמצא 20 שנה בארץ כבר צריך לדעת עברית. 20 שנה בארץ. הייתה מילה בדיוני. זה מה שהיה קשה. אתה אומר זה מדע בדיוני, שידעו עברית אחרי 20 שנה, זה מדע בדיוני. אתה יודע, אנשים בארץ חיים שנים. אתה מדבר עם מילה בעברית, מה הוא אומר? 20 שנה! הייתה 20 שנה באמריקה, לא הייתה יודע אנגלית. הייתה אחרי 6 חודשים יודע אנגלית. מה קרה? טוב, בקיצור, המדע הבדיוני גם הוא אפוקליפטי. גם הוא אפוקליפטי. לא יודע אם אתם פעם ראיתם לכם מדע בדיוני כזה, הוא גם הוא אפוקליפטי. כי כמובן הוא מושפע מן התפיסה, התפיסה האפוקליפטית היא באים, זה ברור, זה מאוד. כי האדם עושה השלכה מעצמו על העולם. הוא רואה שלכל דבר יש סוף, אז הוא אומר, אם לי יש סוף, גם בעולם יש סוף. אבל שתי טעויות יש לך. דבר אחד, שמע חביבי, אתה לא כל העולם. לא, זה קשה, פתאום בן אדם קם בבוקר ואומר, אני לא כל העולם, זה קשה לו.
הוא צריך לקחת כדור, כי הוא בטוח שהוא כל העולם. כלומר, אם אצלי יש סוף, זה אומר שגם לעולם יש סוף. אדוני, אתה לא כל העולם. נכון. דבר שני, הטעות השנייה, גם לך אין סוף. זה הטעות השנייה. גם לך אין סוף. לך ליהודים ואתה תראה שהם כל הזמן עושים דברים לאילו נשמעת, מדברים על הנשמה, מדברים על עולם האמת, עולם הנשמות, עולם בתחיית המתים. תסתכל. אין, נכון? זה בגלל שאתה טועה בשתי טעויות גדולות. ושתי הטעויות נובעות מאמונה לא נכונה, כי הקדוש ברוך הוא אין סוף. איך אתה מקראת, אנחנו קוראים לו? אין סוף. למה קוראים לו אין סוף? מי הכי קורא להקדוש ברוך הוא אין סוף? חכמי הסוד. חכמי הסוד קוראים להקדוש ברוך הוא אין סוף. למה קוראים לו בשם הזה? יכולים, מה? נכון. למה קוראים לו בשם הזה? זה סתם, טוב, יפה, קרה אין סוף. מה זאת אומרת? המילים האלה כבר צריכים לכתוב על זה 30 מיליון ספרים. למה קוראים לקדוש ברוך הוא בשם אין סוף? כי הנצח הוא המחשבה האלוקית. זאת המחשבה האלוקית. אין סוף. והאינסופיות יכולה להופיע בכל המציאות. האינסופיות האלוקית היא מופיעה בכל המציאות. אתה מפרק את החומר, מפרק את החומר, מפרק את החומר, מפרק את החומר, מפרק את החומר. עד מתי? ממשיך. עד עכשיו מפרקים את החומר. ובסוף מה קורה? אחרי שפירקת את כל החומר לחתיכות הכי קטנות, הכי זהירות, הכי זה. מה אתה קיבלת? קיבלת אינסוף. קיבלת אנרגיה שאתה כבר לא יכול לפרק. ואז מה? אז מה איתה? לא, היא קיימת. ומה אתה עושה איתה? אי אפשר לפרק. כלומר, יש דבר שאי אפשר כבר לפרק. זאת אומרת, אין סוף. איך אפשר להדבר נברא, אין לו סוף? כי מי ברא אותו? שכחת, אין סוף. מי שברא את הסוף, הוא אין סוף. לכן כשאתה תיכנס לסוד הסוף, אתה תמצא אין סוף. זה הסיפור. זה המספר 8, דרך אגב. יוד זין. מה? מה שדיברנו לפני זה, לבחירה החופשית של האדם בדברים השלילים יש גבול. כי אותם אנשים שאומרים לא נכון, יש זמן שבלבוך אומר סוף, אז אין בחירה חופשית בלתי מוגבלת. בוודאי שלא, אין דבר כזה בחירה. רק לדברים טובים. מה? רק לדברים טובים. כן, ברור, ברור, ברור שיש גבול לבחירה. כל החיה אשר איתך, פסוק י"ז, כל החיה אשר איתך מכל בשר בעוף ובבהמה ובכל הרמס הרומס על הארץ, היצא איתך ושרצו בארץ ופרו ורבו על הארץ. בפסוק הקודם דיברנו על האדם, עכשיו אנחנו מדברים על הבעלי חיים. עכשיו יש בפסוק הזה מילה מיוחדת שנקראת קרי וכתיב. מה פירוש קרי וכתיב? מילה שכותבים אותה בצורה אחת וקוראים אותה בצורה אחרת. זה מופיע בכמה מקומות בתורה ובתנך, ויש לזה כמובן כוונה. תורה שבכתב ותורה שבעל פה. הכתיב זה התורה שבכתב, הקרי זה התורה שבעל פה. אל תקרא בנייך אלא בונייך. אבל כתוב בנייך, תקרא בונייך. לא, אבל כתוב בנייך. נכון, יש שתי משמעויות שהן משלימות אחת השנייה. אומר רש"י, הוצא כתיב, היצא קרי, היצא אמור להם שיצאו. הוצא, אם אינם רוצים לצאת, הוציאה מתה. כלומר, המשמעות של הכתיב והקרי זה שתי אופציות. תגיד להם, לבעלי חיים, יאללה, נגמר,
קייטנת הטבע נגמרה, כולם החוצה. אבל הג'ירפה לא רוצה לצאת. גברת, לצאת? לא, טוב לי פה. אם זה ככה, אין לי ברירה, בום, בואי לפה, צאי החוצה. עכשיו, מה זה בא להגיד? זה בא להגיד בוודאי דבר מאוד גדול. עיון, מכאן לומדים שהקדוש ברוך הוא ציווה ליוצא הטבע להתחיל לבנות את העולם מחדש ולא להישאר בתוכה. הרצון העליון הוא שיצאו מעצמם מן הטבע, וכפי שנכתב בתורה, מתוך הבנה ורצון לבנות את העולם. אך אם לא ירצו לצאת, לא יוכלו להישאר בטבע, ויש להוציא אותם. זאת אומרת, כן, יש דבר כזה. אדוני, תחנה בחיים. רב, הפסוק הזה לא היינו יכולים להיות בקל בחומר, אז גם בעלי חיים גם יצאו. כן, תראה, אתה שואל טוב. אני חושב שלמה היה צריך להגיד לזה גם לבעלי חיים? בגלל שאצל בעלי חיים יש אינסטינקט, והאינסטינקט של בעלי חיים יכול לומר להם, שמע, לא כדאי לך לצאת, כי אנחנו יודעים שסיפור יתחיל מחדש. זה לא עכשיו יוצאים לפיקניק. היציאה מן הטבע היא בכלל לא סיפור פשוט. צריך להיזהר, לא לחזור על העבירות שהיו בדור המבול. צריך לשתף פעולה עם האדם. והנה למשל החמור יכול להגיד, אני מוכן להיות החמור של אברהם, אני לא מוכן להיות החמור של בלעם. אבל בלעם לא שואל אותו. הבנת עכשיו? זה הסיפור. כלומר, בעלי חיים באינסטינקט, הרי מי נכנס לתוך הטבע? אלה שלא קלקלו. זאת אומרת, הם באינסטינקט הפנימי שלהם מרגישים, בטבע, וואי, שמירה, אף אחד, הכל טוב ויפה, קמים בבוקר לתפילה, המניחים תפילין, הכל נחמד, כולם מתנהגים יפה, רק יוצאים מן הטבע, בום, ההוא רוצה חמור כדי ללכת לקיים מצווה, ההוא לוקח חמור כדי ללכת לקיים עבירה. אז באינסטינקט הפנימי לא קל להם לצאת משם, ולכן הקדוש ברוך אומר להם, אין ברירה, גם ואף על פי שיכול להיות שיהיו עוד קלקולים, וזה צפוי, ולפעמים לאדם יש חשש כזה. אתה רואה אנשים שאומרים, תשמע, מהעולם כזה מסובך, אני מעדיף להישאר. זה מה שהוא כותב אחר כך. הישיבות והכוללים הם כאין תיבת נוח. תקופה ארוכה וחשובה, בה הזמן כולו מוקדש ללימוד תורה. מפסוק זה למדנו שתקופה זו היא מוגבלת. מוכרח לבוא הזמן בו האדם מחויב לצאת ולפעול בעולם. האדם צריך לעשות זאת מרצון. אך אם לא יעשה זאת מרצון, הדבר יחפה עליו מלמעלה. זה הסיפור. כלומר, או אתה יוצא מעצמך, או יוציאו אותך משם, מכל מיני סיבות. כלומר, אדם לפעמים רוצה להיות בטבעת נוער, עזוב אותי, העולם הזה מורכב, מסובך, שאפילו אנשים שלא מתחתנים בגלל זה. מה אני צריך להתחתן? אחר כך רבים, ואחר כך ילדים, ואחר כך קופת חולים, ואחר כך צריך פרנסה. אני חי עם עצמי, רב עם עצמי, עושה שלום עם עצמי, מאכיל את עצמי, מפנק את עצמי, ישן כמה שאני רוצה, ואף אחד לא אומר לי כלום. בשביל זה אתה נבראת, תתבייש לך. היה לנו מלך כזה. מי זה? יהוה המלך. יפה, נתן, נתת דוגמה מאוד יפה. שהיה הנביא שהיה בא אליו, אומר לו, שלום אדוני המלך. כן, שלום נביא, ברוך הבא. לא רציתי להגיד לך שאתה הולך למות. סליחה? שאתה הולך למות. למה? כי אתה לא מתחדן.
שיכולת להיות משיח. או, רק רגע, יש לי סיבות, מה זאת אומרת? אני ראיתי ברוח הקודש. תקשבו טוב, מי זה חזקיה? הוא ראה ברוח הקודש מי הבן שיצא ממנו. ואז אומר לו הנביא, אז מה? ראיתי ברוח הקודש. אז מה? זאת אומרת, אני צדיק, אני רואה ברוח הקודש. אז מה? זה לא פותח שום בעיה. אתה מצווה פרו ורבו, עזוב את הכל, לא מעניין, שום דבר לא מעניין. קיים את חובתך. ככה הוא עשה, וככה בסופו של דבר יצא מנו בן, והבן הזה, מנשה, שעשה דברים נוראים, יום אחד בא ללמד הלכה את רבשי מחבר הגמרא. זאת אומרת, בקיצור, אדוני, עזוב את החשבונות שלך. אבל זה מה שהסיפור של הטבע. יש חשבונות, והחשבונות לפעמים הם רבים, ואתה אומר, וואי, ככה וככה ו... עזוב את החשבונות, טוב? תעשה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה ממך. יצא טוב, לא יצא טוב. אנחנו לא מקבלים תעודות ביטוח, אבל אנחנו לא פטורים מלעשות את המוטל עלינו. מה חובתי בעולמי? ככה מתחיל המסילת ישרים. וזה נכון לגבי כולם, כל הנבראים, ללא יוצא מן הכלל, כל הנבראים. הנבראים כולם, הם ממלאים את תפקידם, ולפעמים זה עולה להם בקיומם. ממלאים את תפקידם, זה העניין. אתה אומר? חיות, גם חיות, זה... ואני עכשיו, ברגע זה, אמרתי גם בעלי חיים. יפשה. משווה בין ה... נכון, הרעיון טוב, אבל... כי התורה נועדה ללמד אותנו. התורה היא לא סיפורי ילדים מצוירים. תשמע, היה סיפור עם הבעלי חיים, או שהם יצאו מעצמם, או שהם לא יצאו מעצמם, תוציא אותם. טוב, מה עכשיו אתה תגיד לי, אתה מספר עכשיו סיפורים של ג'ירפות ופילים? אלא ברור שהתורה באה ללמד אותך רעיון. אני מבין למה אתה שואל, אתה אומר, מה אתה משווה? אני משווה מצד הרעיון, כי התורה באה ללמד אותנו עקרונות של חיים. אז גם מזה אנחנו לומדים. אגב, זה לא חדש שאנחנו לומדים מבעלי חיים דברים. לך לנמלה, הצל. אם אתה עצלן, אדוני, לך לנמלה. תסתכל עליה, מה קרה? אין לנו בעיה. אין בעיה בדבר הזה. אתה רוצה ללמוד מהרבה דברים. חכמים אומרים, תלמד צניעות מחתול, ותלמד להיות חרוץ מנמלה וכו'. מה הבעיה? אין בעיה. מה הבעיה? אין בעיה. ממש אסור, זה טעות מאוד גדולה. פעם אחת אישה סיפרה שהייתה לה ילדה בת 3-4 והיא התעוררה באמצע הלילה בצרחות איומות, בכי, אמא רצה אליה, מה קרה חמודיה, חמודה, מה קרה, לא, בא נחש, בלה אותי, נחש בלה אותך, מה? קיצור, וחזר על עצמו כמה פעמים, ואז היא דיברה עם הגננת, היא אמרה, גננת שמי, הבת שלי מתעוררת כל לילה עם נחש שבא לבלוע אותה, מה זה הסיפור הזה? איך את מסבירה את זה? היא אמרה, אני מלמד עכשיו את הילדים חומש בראשית, סיפרתי להם על הנחש בגן עדן, מדבר עם חווה וכו'. הנחש מדבר עם חווה, ילדה בת 3. היא חווה וזה הנחש. למה לא? ברור שזה חמור מאוד. הכל זה משלים, עקרונות. ומה אתה עכשיו ללמד את הילדה בת זה, על הנחש שמדבר איתה? וזה מה שאחר כך כמובן הסופרים המפורסמים של אומות העולם מספרים לך, זאב אחד טורף את הכיפה, את הסבתא של הכיפה האדומה, זמן,
סיפור כדי ללכת לישון, אין יותר טוב מזה. נוח, מה הבעיה? אין יותר טוב מזה, אם אתה רוצה לדעת, אין יותר טוב. יש גרסאות. זה גרסאות מועדנות. זה הרבה יותר במקום, זה הרבה יותר גרוע. אה, זה מאוזן אפילו, אתה אומר את זה כבר. מאוזן. מה? עכשיו עוד החבדניקים קיבלו שם זוהר. יש את כל ה... ומסכו נגיד כבתנוח מצויר, כל מיני סיורים משולב. טעות גדולה. זה טעות מאוד גדולה. צריך להשאיר את הילדים בתמימותם, וגם אחר כך זה ימנע מהם הבנה עמוקה של התורה. מבחינתם, כמעט אין כמעט מישהו לא עושה את זה, וזה טעות מאוד גדולה. לא. עדיף לספר סיפורי צדיקים, לדבר איך אברהם אבינו מכניס אורחים, וזה יהיה הרבה יותר טוב. מה אתה הולך להכניס לראש של הילדים? אתה יודע איך הייתה נראית הטבע. הכל זה סודות עדיקים, זה סודות מאוד מאוד גדולים. זה כמו שאנחנו מסבירים עכשיו, הכל זה רעיונות, צריך ללמוד מהם את העקרונות. הילדים, אגב, עד... הרב שלנו עד אמר שעד לך לך לא מלמדים ילדים. לא מלמדים. צריך להתחיל עם אברהם אבינו. אחר כך, כשאדם גדל, לאט לאט הוא מתחיל להבין. סיפורי הבריאה הם סיפורים מאוד מאוד לא. מישהו מסוגל להסביר לילד במכחתו דור המבול? אני לא בטוח. אני לא בטוח שאדם מבין, כן. נכון, אתה צודק. מה אתה אומר? יבשה, זה כבר למדנו את המילה הזאת יבשה, וזה כדי לסיים את רש"י על הפסוק הזה, נעשה גריד כהלכתה. הכוונה שיבשה זה הפעם היא נעשתה התקשתה, כי בהתחלה אמנם, אתם זוכרים, דיברנו על זה שבוע שעבר, שאמנם בהתחלה האדמה הייתה ספוגה מים, והשלב האחרון שהאדמה נתקשתה, ואז באמת גם נוח וגם כל הבעלי חיים שאיתו בטבע יכולים לצאת, ויש להם אפשרות לדרוך. עכשיו יכולים לדרוך, כן? אחרת אי אפשר היה לדרוך בעולם, ומפה אפשר כבר להתחיל חיים חדשים. שבת שלום. שלום ברכה.